תעשי לי גם פדיחות. יאללה, אני זזה, עכשיו תורך, תעשי פדיחות. איפה שאני הייתי. לאן? נו, שם, תעשי לי פדיחות. נו? אוי אוי אוי, נכנסת לשירותים. פיפי. תגידי פדיחות על אלונה. לה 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 פיפי. לה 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 פיפי. אוי, נכנסת לשירותים. רגע, אני אקפוץ. לקפוץ, שירותים. הסרט. לך. טוב, זה משעמם. מה משעמם?